ברכה קסטל, מוותיקי התושבים בנווה מונוסון, עוסקת שנים רבות במלאכת יד וממחזרת חומרים. בביתה שום דבר לא נזרק לפח. אולי אני אשלח כובע מניעה? את לא תורידי אותו. ברכה קסטל, בת 79, ילידת הארץ, נשואה ליוסקה קסטל, מורה ליצירה ומלאכה, 53 שנים במונוסון. שלום, טוב שבאת לראות את המחזור שלי, של שקיות ניילון ובקבוקים, ועוד כל מיני דברים שאני ממחזרת. לא זורקים לפח, ממחזרים. אני הייתי בסדנה למחזור, אז מה שהם לא תרמו לי, אני תרמתי להם. גם כן היו לי הרבה רעיונות ששימשו אותם עד היום. מתי התחלת באהבה שלך? לא, אהבה שלי זה מבית ספר. אמא שלי כיוונה אותנו למקצוע תפירה ומלאכת יד. צבעוני. את יכולה להראות לי איך עושים פרחים? כן, בבקשה. הנה, אז לוקחים שקית שהיא כבר משומשת. מקבלים ל2, ואחרי כן ל4. זה מאלה, הדפים האלה יצאו שני פרחים כאלה. אחד. במקרה שזה לא נגזר מפה וזה שתיים הולכים ביחד, אז אפשר לפצל אותם. אם את מקשטת לך את הארפה ככה, אז עלים. מאיפה עלים האלה? קונים אותם בחנויות פרחים מלאכותיים, כן. והפרח הוא נראה ממש אמיתי. למה? בגלל הירק הזה. אני מדי פעם נותנת סדנאות, אבל בזמנו הייתי ממלאת מקום פה במונוסון. ממלאת מקום של מורה למלאכה. בבית דגן, בפתח תקווה. אבל עכשיו בגלל המצב של הבעל שלי, אני לא עושה את זה. צד אחד הולך לפרחים, וצד שני הולך לשבשבת. עכשיו, איך עושים שבשבת? חותכת לחצי. אחרי כן, שיהיו שישה. את לא לוקחת את זה ישר, אלא עושה זווית של 45 מעלות על מנת שהרוח תוכל לסובב את השבשבת. הנה זה. ניחנת את פקקים עם החרוזים. מה זה המשקולת? על מנת שיהיה יציב שזה עומד. הפרחים, התותים, הפרפרים והשבשבות של ברכה מביאים לבתינו צבע ושמחה. הם נמצאים כמעט בכל בית בנווה, וכולם באים מאהבה. אני
גם המטפל הנפאלי נדבק בחיידק היצירה.